אביר קארה מהשולמנים, שלום אביר. שלום, בוקר טוב עטילה, מה שלומך? אני בטוב, איך אתם? גיליוטינה נפלה על ראשכם? אנחנו אחרי לילה מאתגר מאוד, בעבודה, אתה יודע, מאוד מאוד מאומצת, בעלי עסקים במדינת ישראל הם הנפגע המרכזי והעיקרי, כתוצאה ממשבר הקורונה, יותר מכולם דרך אגב. זאת אומרת, 91% מבעלי עסקים במדינת ישראל הם הנפגעים המשמעותיים ביותר, ואנחנו דורשים היום שתהיה לנו תוכנית מאוד מאוד מסודרת. יש איזושהי תוכנית פיצויים, אמנם אנחנו כבר, אתה יודע, התנהלנו על זה כבר לפני שבועיים, והכנו את השטח לנושא הזה, כדי שאנשים לא יצטרכו להגיע עכשיו, ועוד הפעם יהיה את הקריטריון של 40-25%, ועוד הפעם שיהיו קריטריונים נוספים. רגע, אבל שנייה, רגע, אתה, ואני לא אומר את זה בגנותך, אתה נמצא בקשר עם שר האוצר, שאגב, הלילה נשמע, גם הוא, מה שנקרא, מוכה גורל, אבל למה הכסף כבר לא בחשבון? זאת אומרת, יש לך תשובה למה הדברים האלה לא התנהלו והתחילו לזרום כבר עכשיו? רגע, קודם כל, הכספים של יולי אוגוסט כבר בחשבונות של בעלי עסקים, של העצמאי, מי שהגיש את עצמו קיבל, ותהיה מקדמה. גם החודש עוד לא נגמר, חודש ספטמבר. אנחנו מדברים כרגע על ספטמבר-אוקטובר, וספטמבר-אוקטובר, כשחודש ספטמבר ייגמר, מיד ייכנס 50% מקדמה בעבור הצהרה שיעבירו המעסיקים. אבל זאת לא הבעיה, טילה. הבעיה המרכזית היא שבעלי עסקים כרגע, קודם כל יש איזשהו מסר מהממשלה, שאתה יודע, הממשלה מתעכבת בעברת המסרים שלה, חלק סגורים, חלק כן, הם עוד רבים, כן הפגנות או לא הפגנות, חלק להגיע לאיזושהי הסכמה, אבל יחד עם זאת יש איזשהו מסר שעובר כאן לציבור, שהמדיניות של ממשלת ישראל היא לא מדיניות אחראית, וזאת לא איזושהי מדיניות אחת שהם רצים ופועלים לעשות אותה. עכשיו, צריך להעביר מסר מאוד ברור, גם למגזר הפרטי. יש פה הרבה מאוד בעלי נכסים שמזכירים את הנכסים שלהם, והם נטלו הלוואות בשביל לקנות את הנכסים האלה. צריך במיידי לדאוג שתהיה הקפאה של הלוואות לפחות 3 חודשים קדימה. מדינת ישראל יכולה לשאת בריבית, לא צריכה להוציא איזה שהם כלים מטורפים בעניין הזה. אנחנו דיברנו על זה גם גם במשבר הקודם, ולא עשו את הדברים האלה. אגב, אתה אומר לא ישתנה הרבה מהמשבר הזה, הראשון, הגל הראשון, הגל השני. אגב, נדמה לי מאחוריך כתוב שם שכל משבר הוא הזדמנות. הזדמנות למה, אביר? מבחינת כל משבר הוא הזדמנות. אנחנו הקמנו את קבוצת אני שולמן בחודש ספטמבר בשנה שעברה. והסיבות המרכזיות שבגינן הקמנו את זה, זה כי קשה לעשות פה עסקים, קשה לחיות פה. מדינת ישראל היא לא מקום שמעודד יוזמה פרטית ולא מעודד יזמות, ולכן אנחנו הקמנו את הקבוצה הזאת כדי להתגבר על 40 חוקי עבודה כופים, שהיה צריך לטפל בהם כבר מזמן, כדי להתגבר על רגולציות ולהתגבר על משברים כמו כל הנושא של הקמת עסק במדינת ישראל, כל הכלים הפיננסיים האלה. מאוד מאוד קשה לחיות ולעבוד פה, יקר לחיות בישראל, ואני חושב שזאת הזדמנות לנקות, אתה יודע, הקורונה היא מזכירה לנו כמה כל הזמן צריך לשטוף ידיים ולנקות, צריך גם לנקות כל מיני חוקים ובעיות שהיו כאן הרבה מאוד שנים, זאת ההזדמנות שלנו לעשות את זה, וללכת הפעם עד הסוף, לא לוותר, ולא לעצור באמצע, לא לעצור במרכז בכי. נסתפק בדברים האלה, אביר, תודה רבה, אביר קארה מהשולמנים, תודה רבה. תודה רבה, תודה.